פשוט מורנו ורבנו, ראינו כפרת משכבו, המשפחה, תלמידי החכמים, ציבור יקר. אנחנו עומדים פה ונרטבים עכשיו בגשם, וזה מזכיר לי תמונה של הרב בשנה שעברה בחורף. בבית העלמין הצבאי באלקנה, בהזכרה במלאת 28 שנים לנפילתו של תלמידו, סגן הר שושנים. הרב יושב בכיסא הגלגלים עם הפליזה, תכלת, מטריה מעליו, והגשם לא מפריע לו, כי צריך ללוות עוד משפחה מקרב אלפי ורבבות בוגריו שהרב ליווה בשמחות וחלילה בהזדמנויות אחרות. אני לא חושב שאני ראוי להספיד את הרב, שהייתה לי איזו השגה ולו במשהו מאישיותו, ואני ברשותכם רוצה לקרוא את ההספד שכתב על מורנו ורבנו הרמח"ל בספר מסילת ישרים בסוף פרק י"ט בחלקי החסידות, בסוף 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 בפסגה, כתב הרמח"ל את ההספד לרבנו. ואומנם עוד עיקר שני יש בכוונת החסידות, והוא טובת הדור, שהנה ראוי לכל חסיד שיתכוון במעשיו לטובת דורו כולו, לזכות אותם ולהגן עליהם. והוא עניין הכתוב, אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלליהם יאכלו, שכל הדור אוכל מפירותיו. וזה צריך להיות בכוונת עבודתו וגם בתפילתו בפועל, דהיינו שיתפלל על דורו לכפר על מי שצריך כפרה ולהשיב בתשובה מי שצריך לה, וללמד סנגוריה על הדור כולו. וכבר אמרו זיכרונם לברכה על הפסוק, ואני באתי בדבריך, שלא חזר גבריאל ונכנס לפנים מן הפרגוד אלא כשלימד סנגוריה על ישראל, וגדעון נאמר לו לך בכוחך זה, לפי שלימד סנגוריה על ישראל. כי אין הקדוש ברוך הוא אוהב אלא למי שאוהב את ישראל, וכל מה שאדם מגדיל אהבתו לישראל גם הקדוש ברוך הוא מגדיל עליו, ואלה הם הרועים האמיתיים של ישראל שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם הרבה, שמוסרים עצמם על צונו ודורשים ומשתדלים על שלומם וטובתם בכל הדברים. למה זה דומה לאב שאינו אוהב שום אדם יותר ממי שהוא רואה שאוהב את בניו אהבה נאמנה? מה נעשה רבינו בלי אהבתך הגדולה, בלי החיוך, בלי החיבוק, בלי לחיצת היד החמה, בלי העידוד, בלי התמיכה? מה נעשה רבנו בלי הגערה והתוכחה מעומק של אהבה? מה נעשה בלי הכתפיים, בלי המסירות, בלי האחריות, בלי הנשיאה בעול? מי ייתן לנו תמורתו של רבינו בעין טובה, במבט נכון על המציאות, בפרספקטיבה רחבה, באור גדול, בפרופורציות, ברוגע, בשלווה, באמונה יוקדת, בענווה גדולה, כפי שהרב עמר שליטה הזכיר. תתפלל עלינו רבנו, תתפלל
על עם ישראל, על ארץ ישראל, על מדינת ישראל, על ממשלת ישראל, על הציבור היקר שלנו שידעת לאחד, ידעת לראות את הטוב. כמה נזיפות קיבלתי ממך רבנו בשנה וחצי האחרונות. כמה שמחת בתלמידיך, כמה שמחת במוסדותיך, כמה שמחת, היה פה קודם שר הביטחון, צריך להכיר לו טובה, כמה הוא שימח את הרב שהוא הסדיר את הפעילות של הפנימייה הצבאית פה באור עציון, כמה, איך הרב חיבק אותי כשסיפרתי לו. הרב התפלל על המשפחה, על הרבנית, הרב התפלל על אלחנן ועל כל ראשי הישיבות, המנהלים, המורים, המחנכים, התלמידים, הבוגרים. תודה מיוחדת ליניב שזכה לצקת מים על ידיו של רבנו הרבה שנים והיה המוציא והמביא. ושנזכה בעזרת השם לאחוז בשולי גלימתו של רבנו ולמלא את החלל העצום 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 שנפער עכשיו אצל כולנו. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים לעולמים.